היי לכולם, היום נדבר על שיתופי פעולה. כולם מכירים את השיתופי פעולה, כולם חולמים על השירות הזה מפה לאוזן. איזה מגניב זה מפה לאוזן שמספרים עלינו. אני רוצה להסיב את תשומת לבכם למשהו מאוד מאוד חשוב ומדויק, כי כפי שאתם יודעים, מה שאני עושה, מי שלא מכיר, פנינה סורסקי, מומחית להכוונה ודיוק תודעתי ועסקי, כמו קרן לייזר, וניקח דוגמה. אם את רוצה לעשות קהילה, אם אתה רוצה ליצור קהילה בקבוצת הוואטסאפ, אחד הדברים שאתם רוצים זה לבקש מהאנשים שנמצאים בקבוצה שיספרו עליכם, שישתפו אתכם ושיעבירו הלאה. אז בואו נחשוב שנייה. הם אמורים לחשוב, לעצור רגע ולחשוב מי מבין האנשים שהם מכירים הם יכולים להעביר לו. והם אמורים לעשות העתק הדבק עם האצבעות ולהפעיל את האצבעות שלהם כדי להעביר את זה לקבוצות מסוימות שהם חברים בהם. אז הם כבר תורכים בשבילנו. אבל אם אנחנו שמים להם רק את הקישור של הקבוצה, ולא כותבים להם שום דבר מה להעביר, אז אנחנו גם חושבים וחולמים יותר נכון, שהם גם יהיו הדוברים שלנו. הם ידעו להעלות את התועלות שלנו. הם ידעו לומר, למה כדאי להגיע אלינו? פחות. אולי יהיו בודדים כאלה, אבל פחות. פעולה פשוטה. יש לכם קהילה? תשימו שם הודעה מסודרת להעברה. הודעה כזו שתתאים בסגנון הדיבור, בסגנון הכתיבה, למי שבעצם מפיץ את הבשורה הלאה. כמו למשל, עכשיו יש לי אתגר, אז כתבתי לבנות שרוצות להעביר, או גם גברים, כתבתי להם, אני בוחרת לשתף אותך בפעילות שפנינה סורסקי חברתי עשתה. כלומר, כתבתי מראש הודעה מסודרת, לזה שרוצה לעשות את ההעברה. זה נקרא לדייק. לפעמים עושים עבודה על פרש. סתם. היא לא אפקטיבית, היא לא פעילה. כי מתוך קבוצה של 200 אנשים, אולי שתי אנשים יעבירו. אבל אם עושים עבודה יותר מסודרת, יותר מדויקת, עם חשיבה, מה אני רוצה להשיג, לאן זה הולך, מי אמור לעשות עם זה משהו, מה קורה לאדם שקורא ושומע, מה הוא יעשה עם זה. אז עשיתי פעולה עסקית, מקדמת, נכונה, שיכולה להכיל בתוכה את המשמעות של שיתוף פעולה, של פה לאוזן, של לקוחות ממליצים. אחרת זה קשקוש. לא עשיתם שום דבר. שימו לב לנקודה הזאת, ואני אשמח לראות אתכם בקבוצת הוואטסאפ, באתגר. אתם יכולים לעקוב אחריי ביוטיוב, פנינה סורסקי. אתם יכולים להיכנס לקבוצות שלי, לקבוצת העסקים, וליהנות ממני מטיפים. וכמובן, מי שמתחבר אליי, להיכנס ולעבור איתי תהליך. כי בדברים טובים קורים בתהליך נכון ומדויק. אז נשתמע.